האריה שאהב תות. פעם היה אריה שאהב רק תות, לא בשר ולא גבינה, רק תות פשוט, לא דייסה ולא קקאו, רק תות הוא רצה. תות, לא לחם, לא אורז ולא ביצה, רק תות. וביער הרחוק ההוא, שבו היה גר, לא היה תות. ישב אריה ובכה ובכה ואמר, אני רוצה תות. באה אמא שלו, הלוויה, ואמרה לו, תשמע חמוד, אין תות. ביער שלנו אין תות. יש פטל, שזיפים, סיגליות, מרק, יש אורז, צ'יפס, קבב וארטיק ומיץ ממותק. אבל תות אין, אין. תפסיק לבכות ותפסיק להתעונן. אבל האריה בכה ורצה רק תות, ואת עיניו ניגב וניגב כל הזמן בסמרטוט, ורצה רק תות, כל הזמן בכה, וכל הזמן רצה תות ותות. פעם אחת הלכו ילדים קטנים לטייל ביער ההוא, ולילדים ההם היה תות. כי במקום שבו הם גרו, ושממנו לטיול יצאו, היה תות. וכשהם יצאו לטיול, אמא שלהם שמה להם בתיק האוכל תות, כדי שאם פתאום יהיו רעבים, יוכלו לאכול תות. הרבה תות. ראה האריה את הילדים והריח תות. התקרב אליהם ואמר, תנו לי תות. הילדים נבהלו מאוד. הם פחדו מחיות גדולות. והם גם לא הבינו את שפת האריות, ולא ידעו שהוא מבקש תות. הם חשבו שהוא רוצה לטרוף אותם, אולי, אז הם ברחו. ברחו מהר מהר ודי. וכשהם ברחו, נפלו להם תיקי האוכל עם התות. והאריה הרים את התיקים. והתחיל לאכול את התות. אכל האריה את התות, ואכל עוד תות, ועוד ועוד תות, עד שגמר הכל ואמר, פויה, אני לא אוהב תות, אני בכלל לא אוהב תות. זו הייתה פשוט טעות, כל העניין הזה עם התות. ומאז הוא אוכל רק מה שאמא שלו מכינה, ולא רוצה דברים שאין, ושרק לילדים אחרים יש. הוא אוכל ביצה וגבינה לבנה, והוא כבר לא בוכה ולא מתנהג כמו טיפש. ומה עם הילדים? כך אתם בוודאי רוצים לשאול. הילדים חזרו הביתה וביקשו מהר לאכול, וכל אמא ואמא שאלה את הילד שלה, מה אתה רוצה לאכול, חמוד? וכל ילד וילד ענה על השאלה רק במילה אחת. איזו מילה? תות!